הנשיא הנבחר של ארה״ב דונלד טראמפ חרג מנוהג אמריקני ותיק ומקובל ושוחח בטלפון עם מקבילתו מטייוואן. השיחה הזו עוררה זעם רב בסין והחשש הוא כי היחסים עם סין יוראו. אנחנו אומרים שלום לדוקטור עופר ישראלי, שלום לך דוקטור, מומחה למדיניות ביטחון בינלאומי והמזרח התיכון, ופרופסור יורי פינס, היסטוריון המתמחה בסין, שלום לך גם אדוני הפרופסור. שלום וברכה. טוב, רבותיי, קודם כל בואו תסבירו לי, רק שנבין, מה המעמד של טייוואן ביחס לסין, ביחס לעולם, ביחס לעצמאות של עצמה? ב-1949 הסתיימה מלחמת האזרחים בסין, כתוצאה מכך הגורם שהפסיד, מפלגת האומה, ברחה לטייוואן, והמשיכה שם את הרפובליקה הסינית. השם הרשמי של טייוואן זה הרפובליקה הסינית. מאז ועד 1979 ארצות הברית הכירה בממשלה של שבטייוואן כממשלה, כנציגה הרשמית של סין. ב-1979 היא נתקה את היחסים עם הרפובליקה הסינית שבטייוואן והכירה בממשלה של סין העממית, ממשלה שבבייג'ינג, כנציגה הבלבדית של סין. עד עצם היום הזה לא ניתן לקיים יחסים עם שתי המדינות. אם אתה מכיר באחת, אתה לא מכיר בשנייה. מי שמכיר ברפובליקה העממית של סין זה רוב מוחלט של המדינות, כולל ארצות הברית כמובן, חייבים להכיר אך ורק בה, ולא יכולים לקיים יחסים דיפלומטיים רשמיים, יכולים לקיים יחסים כלכליים ותרבותיים, אבל לא דיפלומטיים, עם הרפובליקה הסינית שבטייוואן. כן, ולכן, ולכן דוקטור ישראלי, לכן הסינים כל כך כועסים על הטלפון הישיר הזה בין וושינגטון לטייוואן? הייתי אומר, טלפון ישיר מטייוואן לוושינגטון, ככל הנראה השיחה נעשתה מנשיאת טייוואן, ובסך הכל הטלפון נעשה כמו שיחות אחרות של מנהיגים שהם גם כן נמצאים בשוליים, שמנסים מה שנקרא לנצל עכשיו את תקופת בין הדמדומים בנשיאות של אובמה והנשיא הנבחר טראמפ, כדי להשיג כל מיני הישגים כאלה ואחרים אל מול הממשל האמריקאי, שהוא ככל, עדיין לא שוחה בכל נבחי הנבחים של הדיפלומטיה הבינלאומית. אבל האם השיחה בין טראמפ לנשיאה הטייוואנית תשפיע באמת על היחסים עם סין, של ארצות הברית עם סין? נתחיל איתך, דוקטור ישראלי. אני לא חושב שתהיה פה השפעה משמעותית. אני חושב שאחרי פרק זמן מסוים, טראמפ והצוותים שעבדו איתו, יעשו את השינויים הנדרשים למציאות הקיימת. אני אמשיך את הדברים של קודמי. צריך להבין שארצות הברית כן מקיימת יחסים כאלה ואחרים, אפילו אדוקים עם טייוואן. ארצות הברית מספקת לטייוואן נשק מתקדם. ארצות הברית מחויבת לשלמות של טייוואן, המתח בין, או המשולש הזה בין ארצות הברית, סין וטייוואן הוא אחד המוקדים המשמעותיים ביותר בזירה הבינלאומית לסכנה להתלקחות בינלאומית או התלקחות גלובלית כזאת, וכמובן זה מעצים את המתח בין ארצות הברית לסין. כן. ארצות הברית כן מחויבת לביטחון של טייוואן, כן מספקת לנשק, כן הצי השביעי האמריקאי שמסתובב שם בפסיפיק כן מחויב לביטחון של טייוואן, אבל היא משחקת פה משחק של להיות מעורבת, אבל לא להיות מעורבת יותר מדי, כדי לא להכעיס באמת את הסינים ולשמר איתם על יחסים של שימור הסטטוס קוו נגיד. כן, פרופסור פינס, יש בזה היגיון, יש בזה היגיון שאתה יכול למכור למדינה מסוימת נשק במיליארדים, אבל חס וחלילה שתדבר איתה בטלפון? כן, בוודאי יש בזה היגיון, יש הרבה מאוד יחסים נסתרים, הרי הם בטוח שמדברים בטלפון במשך כל השנים האלה, זה לא דבר חדש. דבר החדש שטראמפ רץ לספר לחבר'ה מיד אחרי השיחה הזאת, וזה בוודאי לא מקרה, זה לא... אבל מה רוצה להשיג טראמפ ביחס לסין? אני אסביר לך. לא, זה לא חוסר ניסיון, זה לדעתי דבר מאוד מתוחכם. הוא רוצה לרמוז לסין, תראו, אם אתם לא תשתפו איתי פעולה בנושאים שחשובים לי, אני אוכל לתקוע לכם סיכות קטנות בנושא הזה של לא הכרה רשמית בטייוואן, כמובן שלזה הוא לא ילך אף פעם, גם לא הכרה דיפלומטית בטייוואן, אבל אני אוכל לתת לטייוואן קצת יותר נראות, קצת יותר בולטות, ובמיוחד לחזק את הנשיאה הנוכחית שהיא תומכת של העצמאות של טייוואן, היא שונה מהנשיא הקודם שהיה הרבה יותר ביחסים טובים עם סין העממית, ובסופו של הדבר האמין בכך שסין אמורה להיות מאוחדת בצורה זו או אחרת. אז מבחינה זאת זה רמז לממשלת סין, כן. וזה רמז שממשלת סין לא יכולה לעשות הרבה כנגדו, כי כרגע טראמפ עדיין לא נשיא. אז אפילו המחאה היא הייתה מחאה מאוד צנועה, וסין אמרה, כן, אנחנו מבינים שהוא אדם לא מנוסה, זה מין דרך נוחה לפרק את המוקש הדיפלומטי הזה, אבל צריך לקרוא את העיתונים הסיניים. העיתונים הסיניים מזכירים לארצות הברית
נכון מאוד, ברור שיש לכם יחסים טובים כלכליים עם טייוואן, אבל תזכרו שטריליון 200 מיליארד דולר באגרות חוב אמריקאיות מוחזקות עכשיו על ידי ממשלת סין. והרמז ברור, אם לא תתנהגו טוב, גם לנו יש את הדרך כן. להכיר את היחסים, וזה לא יהיה טוב לאף אחד. טוב, יהיה לנו עוד הרבה זמן לדבר על היחסים של טראמפ והסינים. אני מאוד מודה לכם, רבותיי, דוקטור ישראלי, פרופסור פינס, תודה.